דקן על ההר מתאמר דקן ובדקל בין הופעה תשקולה דוחיפת זהר על ההר מתאמר דקן ובדקל בין אופר תשקולה דוחיפת זהר. תודה רבה. תודה. האחים צמחני. ברוכים הבאים לפסטיבל מספרי סיפורים המוגש לכם באהבה מהעיר גבעתיים, מתיאטרון גבעתיים, מרחק מה מן הים הגדול. היום גבירותיי ורבותיי, אנחנו נביא לכם, לא הייתי צריך להושיב אתכם ביחד, אני ידעתי שעשיתי טעות. שמיל, תשב ביניהם, אחר תהיה פה פוגרום. לא, כי אתה מבין, אתה רואה שניים שהם יעקב, זה כבר צרות. זה כבר צרות, אני רואה, כן? אנחנו היום צחוק יהודי. ואני רוצה להגיד לכם, כשאני אומר צחוק יהודי, פעם כשאמרו צחוק יהודי, בשבילי זה היה קולנוע, היכל בפתח תקווה, ג'יגן ושום אחר. זה היה צחוק יהודי, ג'יגן ושום אחר. לא הבנתי מילה ממה שאמרו על הבמה, אבל הבנתי לפי התנועות של הקהל. הקהל כל הזמן השתתף והייתי יחד איתם. היום זה יהודי. אבל ליהודי הזה יש שר. וכשאני אומר פעם היו אומרים שר, אז היה נכנס אחד כזה שהיה וגם זה היה צחוק יהודי, כזה היה שר. אני רוצה להגיד לכם שכיף לי להגיד, השר אורי אורבך, בבקשה. תגיד לי, זה לא צחוק יהודי? זה לא צחוק יהודי שאתה כבר שר?
אני אומר לך, אתה נראה נער בר מצווה, מה, זה רציני? כשאתה תכיר את הרציניים בממשלה, אתה תרצה שאני אהיה שר. ואז זה כבר לא צחוק. כי הצחוק היהודי, גבירותיי ורבותיי, לא בא חס וחלילה מהדברים הטובים. הצחוק היהודי בא מהכאבים. בא מהמקום שבו יש כאב. ככל שזה יותר כואב, זה יותר מצחיק. אני מתאר לעצמי שבממשלה זה הכי מצחיק. כי זה הכי כואב. תתדולך, סטונדווי, צודנגי לכתר, אם דיברת על זקני. זה ביידיש, סבא, אתה צוחק, אוי ואבוי לצחוק שלך. זה ביטוי. אבל אני אומר את זה בלי קשר לממשלה. כאן אני צריך לעבור לרשת ממלכתית. יש לנו ממשלה אחראית. אתם בידיים טובות. זה מצחיק, זה מצחיק, זה טוב, זה טוב. אתה מה, תעשה את זה עוד פעם. יש לנו ממשלה, אבל היא לא קובעת, היא קובעת. היא קובעת. אז אתה רוצה להתחיל במה זה הומור יהודי? או צחוק יהודי? כן. האמת היא שהסיפור, הסיפורון שאני מספר לכם, הוא קצת מזכיר פוליטיקה במובן, למרות שזה לא סיפור פוליטי, במובן הזה שבפוליטיקה, מה שמשמח, הוא מסתבר שהוא עצוב, ומה שעצוב מסתבר שהוא משמח, ואין טוב בלי רע, ואין רע בלי טוב, ואין חודש שלא קורה בו משהו, וזה תמיד מזכיר לי את הסיפור על יהודי אחד שיושב עם, מותר להגיד גוי, אם לא יהודי. עכשיו אתה צריך להיות ממלכתי, תיזהר. ברור, ברור. תאמין לי, אני זהיר. השר אמר. אין זהירות גדולה, הימנה. והוא, מדוע נפלו פניך, שואל אותו הגוי, אלא הוא נלך על זה. מדוע נפלו פניך, מדוע פניך ארוכים? לפני 3 חודשים, אבי הלך לבית עולמו, שאיר לי 20,000 דולר, אתה משתתף בצערך. ולפני 2 חודשים, אמי, רוחה עדן, גם שווקה חיים לכל חי, בעברית יש הרבה מילים למת. שווקה חיים לכל חי, הורישה לי 10,000 דולר. טוב, משתתף בצערך. ובחודש שעבר, דוד שלי, הזקן, גם נתבקש לישיבה של מעלה, והשאיר לי 15,000 דולר. תשמע לי, זה ממש טרגדיה, אומר לו, 3 חודשים, 3 מקרי מוות במשפחה אחת. אומר לו האיש, כן, והחודש, לא כלום. לא מאירים לשר על 3 מקרים. הם היו מקרים מסוג נקבה. מה קרה? מה קרה? אני פה בשבילך. אני מצטט. לא אני. אני רק מצטט. אתה מצטט? אתה מצטט. והחודש כלום. גרבוז, מה זה הומור יהודי? מה זה צחוק יהודי? יש דבר כזה? אתה לא שמעת קודם את הקהל? יש לי חבר ששואלים אותו, מה שלומך? אז הוא תמיד אומר מצוין, כי הוא לגמרי לא בטוח איך אומרים בעברית, מדוכה או מדוכה. אז הוא אומר שיהיה מצוין. ההומור יהודי אני יכול להדגים בעזרת סיפור שעוקב לסיפור שלך. מספרים שקברן יהודי אחד איחר להגיע הביתה לארוחת הערב. אשתו אמרה לו, מה זה? עכשיו באים מהעבודה. אז הוא אומר, היום אנחנו קברנו קומדיאנט. קומדיאנט קברנו. היו כאלה מחיאות כפיים שהיה צריך לעלות את הארון, להוריד את הארון. לעלות את הארון, להוריד את הארון. האמת שאותי מעניין הומור עכשווי, אבל אנחנו בטח נזכיר היום גם הומור יהודי מתקופות שונות. אבל כשעשינו את המוסף הסטירי דבר אחר לפני שנים, זיכרונו לברכה, יחד עם כל העיתונות זיכרונה לברכה, תפו. כתבנו כותרת שאני מאוד אהבתי אותה, ואני אגיד עכשיו בסבב הזה 2 כותרות כאלה. אחת, כתבנו כותרת נורא פשוטה, הגיונית גם, נסגר בית כנסת שפעל בשבת. זו הייתה כותרת ראשית. ואחת מראה לכם כמה הומור יכול להיות עמוק יותר מכל כתבה ארוכה ורצינית, כי בגודל של 2 סנטימטר מודעה בעיתון הצלחנו להגיד כל מה שיש לנו על החלק הלא מוצלח של הדת היהודית שמתרחש עכשיו בקברי צדיקים רגע רגע בגליל. וכתבנו ככה, הגיע המשיח, ניתן להשיג גם במשחה. מה צריך יותר מזה, תגידו?
מה צריך יותר מזה? ואני אסיים בבדיחה היהודית הכי אהובה עליי, היא לא שלי כמובן, אם הייתה שלי לא הייתה אהובה עליי. שאומרים שאיש אחד התחתן, אתם ודאי אפילו מכירים את זה, אבל זה בטח טוב לחזור על זה אם ככה. כשאיש אחד התחתן, הוא בא לחבר שלו, אומר, מגיע לי מזל טוב, התחתנתי, עם מי התחתנת? הוא אומר, מצאו לי פה איזה גויה, התחתנתי איתה. הוא אומר, למה גויה? הוא אומר, גויה יכולה, יותר טוב יהודיה. אז הוא אומר, כן, אבל יהודיה יכולה לחלות, יכולה למות. הוא אומר, וגויה? הוא אומר, גויה, אכפת לי, שתחלש, למות. זה ככה, שם נולדה הגזענות, ומאז אנחנו משפרים אותה. ג'קי, מה יש לך להגיד על, על הומור יהודי? אתה רוצה תשובה רצינית עכשיו? כן. הרי אם נתחיל עכשיו לרוץ על בדיחות יהודיות, אתה תשים לב שברובן יש מקרה מוות. זאת אומרת, חלק גדול מההומור היהודי הוא תרגול. לקראת אותו רגע, אני חושב שבאמת היהודים תמיד בחוכמתם הבינו שיום אחד נמות. המשרד שלי כולו ערוך לזה. אתה רואה? יפה מאוד. הנה, העיתונאי, תרשום, זו הכותרת למחר. השר לגמלאים אמר, הוא לא גמלאים, לא, זה השר לענייני ותיקים. כן. כן? השר לענייני ותיקים אמר, אני ערוך. אורי פותח, אורי פותח כל בוקר. סוף סוף יש שר אחד עם אחריות. אורי, אורי העולם פותח את העיתון כל יום. הגנת העורף לא ערוך. אצלי זה הרבה שנים, אבל. 30-40 שנים. הבחירה הזאת מאוד מוזרה, הוא פותח כל בוקר את העיתון בעמוד מודעות האבל, וברגע אחד יורדים לו 40-50 מצביעים, כל בוקר. פשוט דיכאון. כל הדקה נשאר, זה בסדר. להזכירכם, האיש הזה, השר, שאנחנו מכירים אותו עוד לפני שהיה שר. אוסף. השאלה אם תכיר אותי אחרי. בדיוק. השאלה אם אתה תכיר אותנו אחרי. אני כבר עכשיו לא. היה אספן של מודעות אבל מצחיקות. באמא שלי, יש לו בבית. יש לך אותה פה? יש לו בבית אוסף, הוא היה גוזר אותם אחת לאחת, והיו שם כמה מצחיקות באמת. אורי, תן דוגמא, אתה רוצה לתת דוגמאות או שזה לא ממלכתי? לא, זה שמות של אנשים שאינם עוד. לא, אבל אני מותר. לא, בלי השמות, בלי השמות. בלי השמות זה לא מצחיק. גם אני מאוד אוהב. בלי השמות זה בצער רב וביגון קודר, אין. הוא היה לו קטע מעיתון הצופה שהוא גזר. הייתה שם כותרת על מישהו, קטע זיכרון על מישהו שנפטר והיה כתוב שם כל ימיו היה מנוי על עיתוננו, בשנים האחרונות סבל מאוד. אתה יודע שלדוריאנוב יש על זה שאחד אשתו הייתה מרשעה גדולה והיא מתה והוא נורא בכה, אמרו מה אתה בוכה? אתה לא מאמין בבחיית המתים? אמר בגלל זה אני בוכה. העניין אגב של מוות ופוליטיקה, היה פעם ידיעה בהצופה המנוח שהכותרת הייתה, הקדוש ברוך הוא שוקל פרישה מהמפדל. הסתבר שלא מדובר בקדוש ברוך הוא בעצמו, אלא בקיבוץ הדתי, הקבהד. שכחו את הדלת. הגיע גם מכתב שהתפרסם, לא פרשתי, הכל בסדר, ומאז... אם אתם מדברים על מוות, אז אחד הולך ברחוב, אומרים לו, מה אתה עצוב? הוא אומר, אני שמעתי שאשתך נפטרה, הוא אומר, לא, לא, אשתי מתה, אני נפטרתי. רגע, ג'קי, אתה לא נוכל על מעמדך. אני פה בחברה טובה מאוד, אז באמת יש גם פסוק שאומר ותשחק ליום אחרון. אני באמת חושב שרובנו שוחקים ליום אחרון, אבל יש גם בדיחות שלא קשורות למוות, וזה פלא פלאים. אני שנים ניסיתי לבדוק מה הופך בדיחה ליהודית, והגעתי למסקנה שאפילו לא צריך שמישהו מהדמויות יהיה יהודי כדי שהבדיחה תהיה יהודית. כמו למשל הבדיחה הבאה, גוי אחד, אני לא שר, מותר לי, גוי אחד מצלצל לאמא שלו ואומר לה, אמא, את זוכרת שקבענו שאני מגיע אלייך עם המשפחה לארוחת החג? אז היא אומרת לו, מה זאת אומרת אני זוכרת? אני במטבח עכשיו, אני מבשלת. אז הוא אומר לה, זהו, שהתוכניות השתנו ואנחנו לא מגיעים. אז היא אומרת לו, בסדר. אתם רואים? בדיחה יהודית. בלי יהודי אחד בתוך הבדיחה, וגם אי אפשר להסביר את הסיפור הזה לגוי, אפילו גאון. שנים, לא תצליח להסביר מה הופך את הדבר הזה לסיפור. ג'קי לוי, איפה ההומור, איפה הצחוק היהודי אצלך, שאתה בא דווקא מן המערב? אתה לני רביץ, אתה הרי בא מהמערב המכובד. יש שם בכלל צחוק יהודי?
אנחנו מדברים על צחוק היהודי הראשון ששמעתי והבנתי המון, כי בצחוק היהודי יש כל ההיסטוריה של היהודי. הייתי שומע אמא שלי צוחקת, היא הייתה צוחקת ככה. מה שהבנתי, שאסור ליהודי להרגיש יותר מדי טוב. כי אם חס וחלילה נרגיש יותר מדי טוב, מחכה לנו עין רע. ויש משהו בהיסטוריה של היהודי, שהרגע שהדברים מתחילים להיות טוב, כמו שאני אומר לאמא שלי, את נראית פנטסטי, במקום להגיד לי תודה, היא אומרת לי תו תו תו. וזה גם בארץ, אמרתי לי, אישה אחת, יש לך משפחה לתפארת, היא אומרת לי, חמצה, חמצה, חמצה. הפחד מהעין רע, זה בא מההיסטוריה שלנו, כי העם שלנו, אנחנו לא יודעים את זה, ואתם לא תראו את זה באף מקום, ולא תשמעו מאף מרצה שאומר מה שאני הולך להגיד לכם כרגע. בגלל זה שעם יהודי חי לפי תסריט. קיבלנו תסריט לפני הרבה שנים. בתסריט כתוב, כל דור ודור עומדים עלינו לחלוטנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. ובגלל זה כמעט כל חג יהודי מבוסס על שלושה דברים. ניסו לשמיד אותנו, ניצחנו, יאללה אוכל. ואם אתם רוצים לשמוע את התסריט של כל מדינה בעולם, כל מדינה בעולם יש תסריט, תחשיבו להמנון. וחבר'ה, אני אדבר על היסטוריה. אתם תשמעו את ההמנון ותדעו את התסריט. למשל בארצות הברית, תגידו לי אתם מה התסריט. טאם, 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 טאם. מה אתם מרגישים? עוצמה. אוקיי, אנגליה. טאם, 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 טאם. מה מרגישים? מלכות. אוקיי, אצלנו מה עובר מדור לדור עם המנון כזה? וואי, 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 וואי. Oy doy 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 oy doy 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 boy boy החרדים לא שרים את זה. זה צחוק היהודי, אסור להרגיש יותר מדי טוב, חס וחלילה. לוי רבי, קובי אריאלי, עכשיו שרו עליך. כן, צודק, צודק לני, זה חלק מה... אנחנו מורשתנו כבר שנים דנה בהבדלים האלה שבין הניגונים השמחים והעצובים, אבל אם אתה שואל על הומור יהודי, אני חושב המאפיין העיקרי הוא קודם כל שהנוסחה נשמרת והוא חוזר על עצמו. וכזה כיף לראות כאן אנשים שיושבים כאן כבר 12 שנה באותו כיסא, אגב. אתה מוכר כרטיסים ליותר משנה אחת? לא, יש כיסאות שהם קבועים. כן, ואנחנו... אנחנו גם, הם לא יוצאים. זה, אם אנחנו מחליפים כיסא, מחליפים אותו יחד עם האיש. ואנחנו חוזרים גם על אותם סיפורים. זה ממש בית כנסת, אני... זה בית כנסת. כיוון שעוד לא התחלת את הסיפור ממש, מוכח כי נזכרתי בעניין של הכיסא, אחת הבדיחות הכי אהובות על היהודיות זה שאחד בא לבית כנסת בחגים והוא לא קנה מקום, והגבאי אומר לו, אתה לא תכנס כי אין לך מקום, אתה לא שילמת. הוא אומר, אני רק צריך להודיע משהו למישהו. הוא אומר, הייתי נותן לך להיכנס, אני מכיר אותך, אתה עוד תתפלל. אם כבר הזכרת מקום, גרבוז, אתה ממוצא אשכנזי, אתה יודע למה אצלנו שרבני תתעורר, תקשיב, אני מספר. שרבני? אתה יודע למה אצלנו אשכנזים אומרים המקום ינחם אתכם, ואילו המזרחים באים לנחם אבלים, אומרים מן השמיים תנוחמו. טוב, זה עניין פרקטי, כי אשכנזים תמיד נשאר איזה מגרש בפרדס חנה, וזה מה המקום ינחם אותם. לא משנה, אבל בדיחה אשכנזית זה זו שאפשר לחזור עליה. הכי כיף זה לשבת כאן כל שנה, והזכרת יוסי ג'יגן ושום אחר. ושוב אפשר להתגעגע ולעשות אוי ויי ולספר על ג'יגן שהפו היה ארוך, ויום אחד בעוד המשקפיים עליו הוא שואל את שום אחר, ויז מיין ברילן, איפה המשקפיים שלי? אז הוא אומר לו, מה זאת אומרת, הם על האף שלך. אז הוא אומר, אתה יכול להיות יותר ספציפי אולי? אבל בדיחה יהודית
היא כזו שכוללת אלמנטים יהודיים. ואלמנטים יהודיים הם כמובן הלוקיישן, זה מקום ההתרחשות, זה צריך להיות עיירה או בית כנסת או פוגרום, בית קברות, לוויה, דברים כאלה שמחים, ששון ושמחה. זה צריך להיות עם איזה נרדפות יהודית, וזה יכול להיות על אוכל ועל כסף. אז אני אפתח בסיפור קצר על כסף, סיפור עכשווי לחלוטין, אבל זה מאוד יהודי בעיניי, אני לא יודע למה. וזה סיפורו של השנורר. השנורר שהיה נוסע כל שנה לסיבוב בארצות הברית כדי לגייס כסף עבור ישיבה בירושלים, והיו לו כתובות קבועות ומסלול קבוע, והוא היה מגיע לעשירי ניו יורק ומטרים אותם וחוזר ארצה, וגם הפעם הוא בא לסיבוב הזה, הוא מגיע לכתובת הראשונה שלו, בית יפה יפה בלונג איילנד, הוא כבר מכיר את המסלול, הוא יודע, הוא יעלה במדרגות, הוא ינקוש בדלת, יפתח לו בעל הבית, הגביר הניו יורקי היהודי, יכניס אותו פנימה בחיבוק, יושיב אותו במטבח, יפטפט איתו מספר מילים, ייתן לו בייגל כזה של אמריקאים עם גבינת שמנת ולקס ומלפפונים, חמוצים כאלה מיבלות קטנות של אמריקאים, יפרוס לו עליו, ואז יוציא את פנקס הצ'קים ויכתוב לו צ'ק של $10,000, מפני שכך הוא נוהג כבר שנים ארוכות. ואכן הוא נוקש בדלת, והדלת נפתחת, ובעל הבית פותח אותה כדי סדק ואומר לו, מה? גם השנה באת? לך מפה, לא רוצה לראות אותך, לא יתרום לך כלום, ותורק את הדלת בפניו. ואומר, הוא יברוך, אלצהיימר. מה? איך יכול להיות? מה? נוקש שוב על הדלת, מתעקש, הוא פותח לו עוד פעם, אומר, שמע, אני התכוונתי ברצינות, אני אזמין משטרה. דוחף רגל בדלת ואומר לו, רק תסביר לי מה הבעיה, מה עשיתי, מה קרה? אומר לו, שמע, אני לא רוצה לשמוע על הישיבה שלכם, שתשרף הישיבה שלכם. הנכד שלי, ילד קטן, נכדי היחיד, עלה ארצה, שלחנו אותו ללמוד בישיבה, ולא קיבלו אותו, הוא לא הצליח בבחינה. אז מה? סבא תורם שנים לישיבה, אי אפשר לקבל את הילד? לא רוצה לתרום לך. והוא הולך מהבית ואומר, וואלה, צודק הבן אדם, צודק, עוול כזה עשו לו, גם אני לא הייתי תורם. והוא אומר עם טלפון להנהלת הישיבה, אומר להם, בטלנים אתם, הפסדתם במו ידיכם $10,000 קבועים כל שנה. נוסע לשכונה היהודית שלו בברוקלין, עולה על מיטתו במלון לישון. רגע לפני שהוא נרדם, פתאום דפיקות בדלת. הוא קם בבהלה, פותח את הדלת, עומד שם הגביר הזה, שזה אתה, הוא ביקר אצלו. אומר לו, אפשר להיכנס? אומר, כן, בבקשה, תיכנס. והוא נכנס, מתיישב, מוציא מהכיס פנקס צ'קים, רושם עליו צ'ק על $9,900, תולש אותו, אומר לו, שמע בחור, אני חשבתי על זה אחרי זה. הישיבה הזאת של הדרקס באמת לא מגיע להם כלום. אבל אתה, את החלק שלך, לא צריך להפסיד. דוד שערבני, תגיד לי, אצל עיראקים יש בכלל הומור יהודי? לא. עיראקים לא. לא? שום דבר. אבל... אני לא מכיר בדיחות על עיראקים. איך? על עיראקים אני לא מכיר, אני שומע בדיחות על עיראקים, אבל אני לא מכיר בדיחות על עיראקים. בית הכנסת ברמת גן, באי בית הכנסת הרבה עם באוכלים וזה, אז החלטנו להגדיל את החלון בשירותים, כי העם בא וחלון קטן זה לא מסתדר. אז הרחבנו את החלון ככה, עשינו אותו כמו ויטרינה גדולה ובקושי... פתאום הגיעו איזה 20-30 מפקחים מעיריית רמת גן, מהנדסים עם מצלמות וזה, עשיתם פה עבירה גדולה. אמרתי להם מפקחים, אבל ממול בונה איזה מישהו, נקרא לו מרסלון, עם 36 קומות במקום 26 אישרו לו וזה. כן, לך תספור, הוא אמר לי, לך תדע כמה וזה, אנחנו מתבלבלים במספרים וזה, פה זה רואים, חלון קטן, חלון גדול. טוב. אז אמר, אני אעשה לכם כתב אישום, מי בוועד פה? נתתי לו שמות של כל הסקנים כאצלנו בוועד, כל המבוגרים, סליחה. נאג'י, חסקל, ססון וזה. כולם, הצעיר ביניהם, נאג'י, בן 86. אז קיבלנו כתב אישום לבוא לבית המשפט, הנאשמים, שרבני דוד ונאג'י, חסקל וכולם. הגענו לבית משפט, בדרך שואליתי, אז דאוויד, אז מה, של מה אנחנו הולכים שם? מה זה שם? מה זה זה? לא. אמרתי, מה אנחנו הולכים? אז אני יכול לספר את הבעיות שלי? אמרתי לו, כן. הוא אומר לי, אני יכול לספר את הבעיות שלי גם? כן. אני יכול להגיד מה אשתי עושה לי? כן. ואני יכול להגיד מה הכלב של... כן, כן, הכל. הגענו לבית המשפט, עכשיו 10 עיראקים להעביר אותם את מעבר החצייה, קודם כל, להגיע למוניות. זה לוקח הרבה זמן, כי מתחילים חבוד מחבוד, זה לא אתה תיכנס. בחיית נאג'י, אתה ראשון. לא, לא, דעתי, חזקל, אתה תיכנס ראשון.
נהג אוטובוס של 61 עמד שם בהצטלבות, אז הוא ירד כבר, הוא אמר לי, אני הולך לשתות קפה עד שתחליטו, וזה, אמרתי לו, תראה, תוך חצי שעה וזה, אנחנו... הגענו לבית המשפט, תלעות בדרך, מוניות וזה, לא חשוב. הגענו לבית המשפט, זה אולם עם מדרגות בקומה רביעית, זה אולם מדרגות כזה, יורדים למטה, ועכשיו שישה עיראקים, שבעה נאשמים צריכים לרדת למטה, ומתחילים. לא, לא, אתה יוסף, אתה תראה את זה ראשון, אתה תראה את זה. ועכשיו, בכל הזמן תיזהר שלא תיפול, שלא תקבל זה, זה לא זה. עכשיו הם מתעלמים מהשופטת שנמצאת למעלה, מפטיש וזה, מדי פעם יחזקאל אומר לי, מה עושה הזאת עם הרעש הזה, זה, מה יש לה? תקח לי את הצעצוע מהיד ותגמור. הגענו לספסל הנאשמים, עוד פעם, אתה מכבוד, אתה זה, אתה זה, אתה זה, השופטת כבר באה לה לתלוש את הגלימה, והיא אומרת לי, שרבני, הם ישבו בסוף. אמרתי, כן, תוך חצי שעה שהם ישבו. אמרתי לי, אז למה הם עומדים ככה? אמרתי לו, הם עוד לא החליטו מי יישב ראשון. אבל בסוף הם ישבו בטוח. וישבו, אני הקמתי ראשון, לא מודה, וזה, נגמר, ישבתי. נאג'י וזה, אומר לה, רציתי להגיד, ויולט עושה לי אוכל יבש בכוונה להרוג אותי. אז שופטת אומרת לי, מי זה ויולט? אמרתי לו, אשתו. ומה זה שייך לה? אמרתי לה, אני לא יודע, אני רק מתרגם פה. הוא אומר שאשתו עושה אוכל יבש בכוונה להרוג אותו. אז זה הכל, אני לא יודע כלום. שרבני, זה שייך? אמרתי לה, תשאלי אותו, למה את שואלת אותי? כמה שני אומר לה, אני משלם חברת חשמל עכשיו יותר, וחשמל פחות. נורא נשרפה לו, אז הוא אומר, אני משלם יותר, אבל חשמל פחות. שרבני, זה שייך? לא. והשלישי אותו הדבר, הכלב של השכנים מתנפל עליו. בכוונה רציתי שהשופט תגיד כלב, כי אני ידעתי מה הוא יגיד אחרי שתגיד מילה כלב. אמרה לי, איזה כלב? אז הוא קפץ, לא כלב, אריה, אריה. כלב גדול אשכנזי, אריה. אמרתי לו, למה כלב אשכנזי? יש לו עיניים כחולות. טוב, השופטת בשלב זה אמרה לי, שרבן, אפשר לדחות, בסדר, נראה מה זה, כי ראיתי אותה כבר מנסה לקרוא את התעודה של עריכת דין, של השיפוט, וזה. אמרתי, לא, בסדר, מה, תלכי עכשיו לבחור מקצוע אחר, וזה, יאללה. עכשיו אמרתי, תוציא אותם. עכשיו מתחיל שוב, מי יעלה במדרגות ראשון? עולים למעלה, יורדים למטה, וזה. אני יצאתי ראשון, מזמזמים. שרבני, תיכנס חזרה לאולם, השופט רוצה שתיקח אותם איתך. או תאסוף אותם, או זה. טוב, מעליות, אני מקצר פה, יש פה חבר'ה יותר מוכשרים, וזה. ירדנו למוניות, למטה, ברחוב ויצמן, זה מוניות עומדות במחנה הכפולה. צריך מהר להיכנס ולנסוע. הדגש על המילה מהר להיכנס ולנסוע. עמד נהג מונית, מסכן, כי לא נשארו לו חולצות וכפתורים, אז התחילו, בכבוד, כן, אז אתה לא תשב אתם מקדימה, תשב אתם מאחור, תשב אתם מקדימה, שזה זה. הנהג לקח את הכסף קטן שהיה על ידו, יצא החוץ, אמר לי, אתה אחרי עליהם, קח את הכסף, מה שעשיתי כל היום, אני לא רוצה. אני רוצה למות. ונסע. עכשיו, אלה אומרים לי, איזה בן אדם טוב, תראה, תרם לנו כסף בית הכנסת. אמרתי לו, לא, אתם הצבנתם אותו, לא, דאוויד, אתה תמיד דן לקו חובה, זה בן אדם טוב, רוצה לתרום לבית הכנסת. נאג'י אומר לו, לא, יש לי רעיון, נאסוף את הכסף הזה וניתן גם אנחנו, וניתן את זה לאלמנה. אמרתי לו, איזה אלמנה? אמרתי לו, זאת שהייתה בשחור וכל הזמן, זה דווקא על השולחן. טוב, אין זמן, יש איך הגענו לבית הכנסת וחיה, טוב, בסדר. דוד שרבני. אנא בסוף כל סוף החליטי שרקחת התאספו החסידים לראות את המוצלחת ואתה בשאלו מה לדוניה תיתן לה והשאיר להם הרע אתן לה מה שאין לה צ'ירבים צ'ירבום צ'ירבים בום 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 צ'ירבים צ'ירבום צ'ירבים בום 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 תפילה לאל שבשמיים יום יום בשלל עולות שמרתח רגביים
אך לילה לילה את התריס לסגור היה עוזר לה ושמעו החסידים כיצד הוא מזבר הצ'יריבים צ'יריבום צ'יריבים בום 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 צ'יריבים צ'יריבום צ'יריבים בום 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 עברו מספר שנים, נשאו כולם כפיים או רבינו מתי סוף סוף נשתה איתך לחיים ודווקא לשמחה הזאת הזמין הרב אותנו ומבנו אשר נורא מילה אחת שמענו צ'יריבים, צ'יריבום צ'יריבים בום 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 חיימקה לבקוב היה מסתערב, היה מסתערב שכולם, חיימקה לבקוב זה היה הדמות היבניאלית שעליה שייקי אופיר שם את הדמות שלו והוא היה מסתערב כזה שלא ידעו אם הוא יידישיסט או אם הוא ערבי או אם הוא היה מדבר כל מיני מילים בתוך היידיש, הוא היה אומר למשל let's have a shufti, גם באנגלית, גם זה, יום אחד הוא מגיע לבית חולים, משכיבים אותו, שמים אותו איפה ליד ערבי, כי חשבו בזה שהוא גם כן ערבי, כי הוא כבר, והוא כזה שוכב בבוקר מגיע החבר'ה מהחב"ד, וזה, מה חברו איכם, מה חברו איכם, התפילין זה הדבר הכי יהודי שיש, והנה הוא שם לחיימקה את התפילין, ברך, תודה רבה, ואז הוא פונה לערבי, ואומר לו, נו, מה אנחנו, אז הוא אומר לו, רגע, נו, מה אנחנו, תופס, הוא לא מבין איך זה, שק, שם לו את הזה, בא לצאת, הוא נשאר המום, אומר לו, וואלה אבו יוסף, אני הייתי בית חולים ברוסיה, במוסקווה הייתי בית חולים, הייתי בית חולים בצ'כוסלובקיה, הייתי בית חולים בכל מקום בעולם כמעט, אף פעם, באף בית חולים לא עשו לי כזה בדיקת דם. אתה מבין, מה? רגע, אתם אפשר? לא, אני אגיד לך, זה ממש מזכיר לי על הטעות בין יהודים לערבים, סיפור אמיתי שאם לא הייתי נוכח בו, לא הייתי מאמין. זה קרה במקום הכי עצוב והכי קודר והכי יהודי שיכול להיות. משלחת של הכנסת באושוויץ, בביטן שם. משלחת של הכנסת, יש נר זיכרון, ושרים על נאטו מר הנה דרכי האחרונה, וביניהם לידינו אחד מחברי הכנסת הוא חק לשעבר קרמל שמה. פה מרמת גן. אמרנו בלי בחירות. לא, בחירות. הוא גר פה ברמת גן והוא חק לשעבר. וכולנו שרים, וגם הוא על נאטו מר, הנה דרכי האחרונה, חברת כנסת אחרת שהיא הייתה בראש המשלחת, לא נגיד את שמה. אז היא מתקרבת אליו בסוף, אומרת, תגיד, קרמל, מאיפה אתה יודע את המילים? הוא אומר לה, מהבית ספר, מהתיכון. שאלת אותו, איפה למדת? הוא אומר לה, ברמת בליך. גן. בליך. בליך, משהו, לא זוכר, בית ספר ברמת בליך. גן. הסתררה שתיקה במקום הכי שקט בעולם, והיא שואלת אותו כך, אז מה, כל יום נסעת מהכפר? ואז כעבור שבועיים, חבר הכנסת קרמל שמה החליט להוסיף לשם שלו את הכהן. קרמל שמה הכהן. אני שומע, חבר הכנסת הערבי אומר לחבר שלו, תראה איזה חנפן. הערבי הזה הוסיף הכהן לשם שלו כדי למצוא חן בעיניהם. אבל למה אתה לוקח את מירי רגב לנסיעות לחוץ לארץ איתך? זאת לא. אתה... לא היא. אתה יודע, אורי. אתה יודע, אורי, אני לפני 3 שנים התכנסה הקואליציה לאיזה שבת גיבוש בצפון והיה לי הכבוד להופיע בפני. זה היה שם באמת יחד שבטי ישראל. מקיר לקיר, כל כך חם ויהודי היה, כל כך התרגשתי לראות את חבר הכנסת איוב קרא בתור לנטילת ידיים. זה באמת נהדר.
אז איוב סיפר, איוב קרא הוא בוגר כדורי, סיפר שפעם נסעו כל החבר'ה מכדורי לירושלים לכותל, וחבדניקים רצו להניח להם תפילין בכניסה לכותל, ויש להם כוח, אלה כדורי. אז הראשון אמר, היה לו רעיון בראש, אמר, עזבו, אני דרוזי. אוקיי, בסדר, עזבו אותו. בא אחד אחריו, אמר, תודה, לא, אני לא יהודי. וככה אחד אחרי השני, כל החבר'ה של כדורי, איוב היה אחרון, אמר להם, אני דרוזי. אמרו לו, יאללה, יאללה, תפסיק עם השטויות, כולם דרוזים, בוא תניח תפילין, הניחו לו תפילין. אני מוכרח להתחבר רגע אליך עם הסיפור הזה, כי יש בדיחות נפלאות על הבדיחות שואה, מה שנקרא. אצלנו לא מלמדים את זה, כי לא מבינים עד כמה זה חשוב. אבל אחת הבדיחות היותר מוצלחות היא שיהודי פוגש חבר שלו, שואל אותו, מה נשמע? הוא אומר לו, בסדר. הוא אומר, ממה אתה מתפרנס? אז הוא אומר, אתה זוכר את המשפחה שהצילה אותי והחביאה אותי בזמן ש... הייתה המלחמה, אז הוא אומר כן, הפולנים האלה, הוא אומר כן, אז הוא אומר אני סוחט אותם. רינה פדווה. אני אעמוד. אז באמת אני האישה היחידה פה, ועל מה אני אדבר? אני אדבר על הבישול. תראו, אני מהילדות שלי, בערך מגיל 12, וזה נורא יהודי אני חושבת, הרגשתי לחץ, כי לא הייתי נשואה. זאת אומרת, בגיל 12 בערך זה מי יהיה, מה יהיה? יהיה לך בעל? ואני כל הח... באמת, אני לא נולדתי נשואה, ושנים, שנים, שנים, אני, לא, יכול, את נראית לי שכן. כי אני שנים, שנים אני חיפשתי בעל. ואל תדאגו, תרגעו. זה לקח הרבה שנים. אני הגעתי למצב שכבר לא דיברו במשפחה. עכשיו, זה לא היה בגיל מי יודע מה, אבל זה היה גיל של היהודים, ועוד ירושלמים זה גיל. זאת אומרת, הגעתי למצב שהייתי באה הביתה וכבר לא דיברו, כאילו שלום לא אמרו. פעם אחת באתי שמחה, זה קרה. כי עברתי טסט ראשון, וקניתי לי אוטו קטן, אישה. נכנסתי הביתה לאמא שלי, ואימא שלי אומרת לי, את שמחה? הורידה את הסינר, ככה מסתכלת עליי, אומרת לי, מה קורה? אמרתי לה, קניתי אוטו. היא אומרת לי, אבל אין לך בעל. ואל תדאגו, אחרי הרבה מאמצים יש בעל. תודה לאל, את נרגעת, אני ראיתי שאת במתח. יש בעל והכל בסדר. נסעתי איתו לא מזמן לפריז, נכנסנו למסעדה, אכלנו אוכל טוב, יצאנו מהמסעדה, באמת מסעדה שלא לא רואים כאלה, לא תואמים כאלה. אנחנו יוצאים החוצה, המומים מהאוכל, מה הוא אומר לי? איזה אוכל. אבל לא מגיע לקני דלח של אמא שלי. אמרתי, אני חייבת להכין לו את הקני דלח של האמא שלו. אני הגעתי הביתה אחרי כמה זמן, זה לקח הרבה זמן, ואני החלטתי, כי אני בדרך כלל יש לי טכניקה, במיוחד עכשיו בחגים, אני מארחת המון. יש לי טכניקה, אף אחד לא יודע, אני קונה, וכל מה שאני קונה אני יודעת בפנים שעשיתי. אני גם יודעת איך. אבל פה החלטתי שאני הולכת להכין לו את הקני דלח של האימא שלו. אני 4 ימים חופש לקחתי בשביל הקני דלח האלה. אני אמרתי, היא איננה, אני לא יכולה, היא כבר לא חיה, אני בעצם לא מכירה אותה, למרות שהיא חיה אצלנו. אני לא יודעת מה המצב אצלכם, אצלנו היא חיה, היא יוצאת מהסלטים, זה לא כמו של אמא שלי, היא יוצאת מהעוגת קינמון, אצל אמא שלי היה קצת יותר קינמון, תמיד אצל אמא שלו היה קצת יותר. אמרתי, אני הולכת להכין לו בדיוק את הקני דלח של האמא הזו. עכשיו אני, אין לי את חמותי, היא איננה, אולי תודה לאל, לא יודעת. אבל אני רואה כל החמותות פה נעלבות. זה לא אתם, זה אמא של בעלי. אבל יש לי את גיסתי. היא עדיין חיה. לא, יש לי הרבה גיסות, אבל יש לי גיסה אחת, שמיום שחמותי נפטרה, היא הפנימה את חמותי וגיסתי באותו גוף כנגדי. אתם מכירים את אלה? ואני לא יודעת למה, יש לי נטייה לצלצל אליה, ואני אומרת לה, איך עושים את הקני דלח? של אמא שלך. היא אומרת לי, לא תצליחי. זה גם תכונה יהודית, נשית. לא תצליחי, למה לך? אמרתי, אני רוצה, בכל זאת, התחננתי. תגידי לי איך. פתאום היא אומרת לי, טוב, אין לי זמן, שימי קמח מצה. אמרתי, שמתי. היא אומרת, נו, שימי עוד.
אמרתי, איך היא רואה אותי דרך הטלפון? שאלתי, כמה? היא אומרת לי, אין לך רגש? ולי אין רגש, אין לי לקני דלך, אבל יש לי. אני שואלת אותה, כמה? היא אומרת לי, אם אין לך רגש, שימי לפי העין. כמה זה לפי העין? היא אומרת לי, אם את לא מבינה, שימי כמה שתופס. שאלתי, כמה תופס? אמרה לי, כמה שלוקח. ותפס ולקח ויצא, ואני הייתי גאה, וכולם באו, וישבו סביב השולחן, וערכתי שולחן, ובאתי עם הסיר, מה זה בגאווה, שמתי אותו מול גיסתי החמותי, שישבה מולי, וכולם מסביב, ואני פותחת את הסיר, ואני מכניסה את המצקת. קרה לך, אה? והמצקת לא יצאה. את רעה כמו גיסתי. מעניין, הם תמיד יושבים בשורות הראשונות בצד שמאל. יצאה. לא נכנסה. ואני מסתכלת וחשכו עיניי. מה אני רואה? קנייד אחד גדול. עכשיו אני בכל זאת קשורה לאברהם בעלי. אני מסתכלת עליו ואני אומרת לו... הוא אומר לי, דברי ברור. אמרתי לו, את הסכין מסור של הלחם. הוא הביא לי, ואני חותכת, ואמרתי, זה למדתי מאימא שלי, מדודה שלי, מסבתא שלי, מאנשים שגידלו אותי, אל תראי שלא יצא לך. זה לדורות. נכון? אתם מכירות את זה עכשיו בחגים? אל תראי, לא יצא. אימא שלי תמיד אמרה, אין לאנשים לא טעם ולא ריח. תראי להם שיצא. והראיתי שיצא, אמרתי, יצא מצוין. זה למדתי מאמא שלי, תמיד שיצא לה לא טוב, הייתה אומרת, יצא מצוין. ותני קצב, קצב על השולחן. וכולם אוכלים, ואני אומרת, איזה יופי. אף אחד לא אמר רע, אף אחד לא אמר טוב. רק גיסתי יושבת מולי, עם הפרצוף ביקורת. אתם מכירים את זה? זה אצל, אצלנו זה ככה, זה מתכווץ פה. אמרתי לה, תאכלי. היא אומרת לי, למה? אמרתי, כי יש לך אנמיה? יש בזה הרבה ברזל. היא אומרת לי, הרגשתי. אחרי שנייה, היא שואלת אותי, מה זה בעצם? האמת, אמרתי, אני לא יודעת מה זה, אבל אני אתן, היא עברה לתל אביב עכשיו. אתם יודעים, היא מאוד חשוב למותגים, מה היא לובשת, מותג. אמרתי, תמתגי את זה. אמרתי, מה, את לא שמעת על זה? היא אומרת לי, לא. אמרתי, זה הכי מככב בתל אביב. והיא אומרת לי, מה זה? אמרתי, זה... קנייד? האמת שלא ידעתי מה להגיד. שכחתי את המילה. זה קנייד מיוחד. זה קנייד? קיש קנייד, זהו. קיש קנייד. זה הקיש קנייד? כולם אכלו. תוך שנייה לא נשאר לו קיש ולא קנייד. הם סיימו את זה, הם אומרים לי, בפעם הבאה שאנחנו באים, גם תכיני קיש קנייד. הכנתי. יצא לי קנייד אלך.